אני נולדתי בחודש שביעי, ולא היה לי עוד שם. וכשחייתי אז נתנו לי שם מזל. בגלל זה קוראים לי מזל. בחודש שביעי, שאימא שלך הייתה בחודש השביעי. נולדתי. היא הייתה על יד הטאבון. אתה יודע, היו עושים פרנה. אתה יודע מה זה פרנה? אז הייתה על יד הטאבון וקיבלה צירים וילדה, אז לא היה בתי חולים. יולדים בבית. וכשנולדתי, היא אומרת, אמא, את היית, המפתח של השער היה יותר גדול ממך. וואו. כן. ואז אמרו, מזל. אחרי 3 חודשים נתנו לי את השם, כי ידעו שאני חיה כבר. עכשיו עוד שנייה אחורה, איפה נולדת, באיזה שנה? שנת 42 נולדתי. נולדתי במרוקו, בקזבלנקה. עלינו ארצה בשנת 54. יופי. ועכשיו, ספרי לנו אולי קודם על אבא ואמא. אני לא זוכרת את אבא שלי, הוא נפטר שהוא היה בן 45. ואת היית? 2 ובכל זאת, איך קראו לו? יעקב. יעקב מה? ונונו. יעקב ונונו. אז הבן הגדול שלי קוראים לו על שם אבא שלי. ואת בכלל לא זוכרת? לא, איך? בת שנת. איזה מספר את של אימא? שביעית. שביעית ואחרונה כנראה. לא. עוד הספיקו? יש עוד אחד מאחריי. וואו. 2 הבדל ביני לבינה. ולמה, ממה הוא נפטר? בשנת 47 הוא נפטר. ממה אבל? תראה אם אני אספר לך מה קרה, למה הוא מת, אתה לא תאמין. אז אני רוצה לשמוע. היה בן דוד של אמא שלי רופא בקזבלנקה, ואבא שלי לא הרגיש טוב. ואמא שלי הייתה צריכה ללכת לעבודה, היא הייתה תופרת. ואמרה לו, יעקב, אתה לא מרגיש טוב, אולי אני אשב. לא, היא אומר לה, לכי לעבודה שלך, אני מרגיש טוב. היא אומרת לו, אבל תבטיח לי שאתה הולך לניסים. ניסים הוא הבן דוד שלה רופא, ואשתו אחות. ואז הוא הולך לשם, והוא לא היה ניסים. ניסים הלך לביקור בית, ואשתו נתנה זריקה לאבא שלי, ואמרה לו, בעוד שעה תבוא, הוא יהיה פה. הוא בא הביתה, הזיז את השולחן, מיטה שהייתה מעץ, ושם סדין על הרצפה, לקח לי מים, נכנס לשירותים, התרחץ, לבש נקי הכל, נשכב, ואמר לאחותי וגיסתי, תגידו מחילה לסעדה, סעדה זה אמא שלי, ונפטר. התרחץ, התארגן. וואו. כן. לא האמינו דבר כזה. בגלל הזריקה? בגלל מה? לא, כנראה היה לו התקף לב. זה ההיגיון, זה מה שמסביר. ואז אמא שלך באה, מצאה אותו כבר אמרו לה. שלחו לקרוא לה, והיא באה. וכמובן הוא כבר נפטר. כמובן ואז אבא שלי פתחו קודם כל בית העלמין חדש. הבית העלמין שהיה כאילו בעיר, היה ישן ולא היה כבר מקום איפה. חיכו שמישהו חשוב, דתי, שנפטר כדי לפתוח את הזה. ואז היה איזה אחד, קראו לו תמשית, עשיר מאוד ועושה צדקות והכל, נפטר, אותו פתחו את הבית העלמין ואבא שלי גם. וזה בית העלמין, קוראים לזה במרוקו בית החיים, לבית העלמין. והוא נקבר, אבל אני הייתי 3 פעמים במרוקו, טיול. והלכנו לקבר, לקחתי את הילדים, את החתן רומני, הילדים שלו, והבן מאמריקה גם בא. היינו 11, לקחנו טיול פרטי שם. והיינו בקבר. וחיפשתי, אני זוכרת, בפעם הראשונה שהייתי עם בעלי, אני זוכרת איפה שהיה. בפעם השנייה שבאתי עם הילדים, לא זכרתי, כאילו זה התמלא, לא יודעת. ואז קראנו לאחד שיודע איפה כל זה, אז הוא שאל אותי, באיזה שנה הוא נקבר? אמרתי ב-47. אז הוא אומר לי, בואו,
לקח אותנו, איך קוראים לו? אמרתי יעקב ונונו. הביא אותנו לקבר. הביאו אותנו לקבר, לא רואים לא כתב ולא כלום. היה איזה חתיכת שיש, כאילו, אז לא היו שישים ודברים כאלה. ואז הבן שלי לקח אדמה עם אבנים ושפשף ושם מים ופתאום יצא כתב וכמה, בין כמה, הכל. אמרתי לו, יעקב יחד, ככה אנחנו עושים גם, כי הוא עובד, אתה יודע, יש לו עסק של מזחים. אתה יודע מה זה מזחים? מה זה מזחים? זה קשור למים. של לבטיחות כזה. לא יודעת אם זה בטיחות. כן, זה כאילו משהו שקשור לכיבוי אש. לא לכיבוי אש. כן, כן, מזח זה מראשי תיבות של... לא זוכר, לא חשוב. לא חשוב. אוקיי, מה את יודעת על האבא שלפני שהוא נפטר? מה סיפרו לך? שהוא היה מאוד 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 דתי. היה לו זקן, מה שאימא שלי מספרת. אם אימא שלי לא הייתה מרגישה טוב, הוא האבא שלי היה לוקח אותי ביד ואת אחותי הייתה. כשהוא נפטר היא הייתה בת 3 חודשים, והוא יוצא בחוץ ואומר לו, אלוהים, מה שצריך לקרוא לה, תן לי. אם אני אמות, היא תמשיך לגדל את הילדים, אבל אם היא תמות, אני לא יודע מה לעשות. תרחם על הילדות האלה. וככה זה היה, זה אמא שלי סיפרה, והוא רק תורה, לא מעניין אותו שום דבר, לא היה חמדן, לא היה כלום. הוא נולד בקזבלנקה? לא. איפה? נולד, ואני יודעת באיזה כפר, לא יודעת את השם. לא. באטלס? באטלס, כן. ואמא? אמא גם נולדה בכפרים שם. ואת לא יודעת איזה? גם לא. היא לא אמרה או שאת לא זוכרת? לא. אמרה, אבל אני לא זוכרת. כמה הפרש יש בינך לבין האח הגדול או האחות הגדולה? האח הגדול, הוא נפטר בן 76. וכמה אבל הוא היה כשאת נולדת? אני לא יודעת לחשב, אני יודעת שכל שנתיים אמא שלי הביאה ילד או ילדה. אז הייתה לה ילד הגדול, ואחריו נולדה ילדה ונפטרה, בת 2. ואחריה נולדה עוד בת ועוד בת, אחר כך בן ועוד בן ואחר כך אני. והקטנה. את יודעת איך הם נפגשו ההורים שלך? לא. לא שאלת? זה שידוך. הם באו לבקש את אמא שלי, לא את אמא שלי, את הדודה שלי, אחות שלה. אמא שלי הייתה אישה יפה, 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 עם עיניים כחולות, בלונדינית, שיגעון להסתכל עליה. ושאלו, הם היו צריכים לקחת את האחות של אמא, גם היא הייתה יפה, עם עיניים כחולות, הכל. שאלו מה שמה, אז היא אמרה להם שוליקה. שוליקה הם לא רוצים, למה אמא שלו קוראים לה שוליקה ולא רוצה קלה עם השם הזה. בסדר, אתם לא רוצים אותה, יש עוד אחד. אז הוא לקח את אבא שלי, את אמא שלי. זהו. בת כמה היא הייתה? לא יודעת להגיד לך. בערך? אולי בת 12, 13. וואו. כן. קטנה. כן, כן, זה הגיל. כשאבא נפטר, את יודעת בת כמה היא הייתה? כשעלינו ארצה, אמא שלי הייתה בת 35. וואו. כן. עם 8 ילדים. עם 8 ילדים. כאילו 4 כבר התחתנו. כמה זמן אחרי... אבא נפטר ב-47. כן. ואתם עליתם מתי? 54. זאת אומרת, עוד היה כמה שנים כן. שחייתם שם. את זוכרת קצת את קזבלנקה, את הרחוב, את ה... ספרי לנו קצת איפה גדלת בעצם, מה זה היה המקום? היינו גרים באיזה רחוב צר, למעלה ערבים, ואנחנו גרנו למטה. הם היו עושים לנו כבוד בשבת, הם לא מוצאים את הפתיליה על האש, כי יודעים שזה שבת. ובחגים, אמא שלי הייתה לוקחת להם מאכלים שלנו, והם היו מחזירים סוכר, תמרים, דבש, זה כן. ואנחנו שיחקנו, ילדים של הערבים, ואנחנו היהודים, והיינו איך להגיד לך, דו-קיום שלם. לא ידענו מה זה יהודי ומה זה ערבי. לא חששת. מה פתאום, שום חשש. אתם יוצאים החוצה? כן, אבל היו יוצאי דופן, אנטישמים, שידעו שאנחנו יהודים, וכמה שאפשר להתעכל. עכשיו, יש לי אח שהוא גדול ממני, היה רוכב על אופניים.
ובא ערבי והציק לו. ואח שלי לקח את האופניים וזרק לו על הראש, וברח. בא לאמא, התחבא מתחת למיטה, ואומר לה, אמא, באים הערבים להרוג אותי. ופתאום חמולה של הערבי בצעקות והכל. באותו יום, אמא שלי לקחה את אחי, הורידו לו שן. וירד לו דם, לקחה את המטפחת עם הדם, איך שהיא ראתה את הערבים האלה, יצא וצוק. הבן שלי, הוציאו לו דם, התחילה לצעוק, הם נבהלו, מה קרה? תסתכלו. ואז ביקשו סליחה והלכו. וככה אמא שלי הצילה אותו. חכמה. מה זה חכמה? אתה יודע, לא היו אולמות בשנות 54. אמא שלי הייתה מבשלת חתונות, בר מצוות, הכל, בלי כסף. אחרי שבאתם. בלי כסף. מבשלת לכולם. תגידי, אבל לפני זה, כשהייתם שם, אבא לא היה, מי לימד את האחים שלך תפילות, בית כנסת? האחים שלי למדו בתלמוד תורה, 2 אחים. האח הגדול לא היה כבר נשוי מילדים. ו2 אחיות שלי היו גם נשואות, אבל בכפרים. אחד במרקש, ואחד אני לא יודעת להגיד. ואנחנו 4 נשארנו. שבאו הציונים לקחת אותנו, רצו לקחת רק את הילדים. אמרו לי, אמא שלי, בעוד שבוע אנחנו באים לקחת את 4 הילדים. תכיני להם מה שאת רוצה. הם יצאו, השכן ראה אותם, נכנס לאמא שלי. תגידי, מה רצו הציונים? רוצים לקחת את 4 הילדים שלי. ומה איתך? אחרי שהם ייקחו אותם, יבואו ויקחו אותי. אז הוא אומר לה, תקשיבי, אם הילדים שלך הולכים פה, את תמותי. לא תראי לא את הילדים ולא ייקחו אותך. אין דבר כזה. כשהם יבואו, תגידי להם, או אני איתם, או אף אחד. והייתה בת 35, אמא שלי. וככה עשתה. כן, וככה זה היה. חיכינו איזה חודש. תכף אנחנו נגיע לעלייה, אני כן רוצה קצת להבין ממך אם את זוכרת קצת על המנהגים. המנהגים? על ערב שבת נגיד בקזבלנקה. לא חשוב, בכל היהודים עושים לחם בבית, עושים קידוש, מבשלים לשבת. מי בישל? אמא בישלה? אמא שלי, כן. דגים, מרק, מה שיש. היא בישלה, ואבא שלי היה בא מבית כנסת, ועושים קידוש ואוכלים ארוחת ערב. וגם כשהוא לא היה? גם כשהוא לא היה, הוא עשה, למה אח שלי הגדול היה גר איתנו באותו בניין, באותו בית. לא היה סבא וסבתא או דודי? לא, לא זוכרת. אתה יודע, לאבא שלי היו 14 אחים, כן. ואחות אחד. כן. זה אמא שלי סיפרה לי. והם היו קונים עגל. ומגדלים אותו להילולה של איזה צדיק שקוראים לו רבי דוד הזרוע, ככה זה השם שלו. ואבא שלי, הם היו מאוד עשירים. אבא שלי עם אח שלו יצאו לשוק. כאילו היו עושים שווקים מעיר לעיר וזה מסחר. וקם אח שלהם הכי גדול, העגל שהם קנו, גדל, ממש נהיה פרק. אז הוא אומר, עכשיו תראה, עוד איזה 4 חודשים עד שיהיה ההילולה. בוא נמכור אותו. ונקנה אחד קטן, 4 חודשים הוא יגדל עוד פעם. האח השני הסכים, מכרו אותו. לא נגמרה השנה, ההוא שהציע למכור מת. וכל שנה מת אחד. מהאחים? כן. לא נשאר אבא שלי היה האחרון שנשאר. עכשיו הייתה אחות של אבא. היו 14 גברים ובת. והיא הולכת כולם בכפר או בקזבלנקה? לא, כולם בכפרים. אין קזבלנקה, זה אחר כך. אמא ואבא שלי באו לקזבלנקה, עם האחים שלי. האחות? סליחה? האחות היה... האחות. היא גם הייתה גרה פה אפילו. פה ברחוב דבורה. יש איזה ערבי עיוור. והוא מביא אגוזים ומוכר. עכשיו הוא לוקח איזה ספל מפח, ממלא אותו, לפי זה כמה שאתה רוצה, לפי זה אתה משלם. הוא לא רואה, והיא באה לקנות, אז הוא אומרת לו, לא יודעת כמה היא לקחה, והיא אמרה לו, לא אומר לה, הנה הצדיק הזה עד,
אם את גונבת לי או משהו, הצדיק הזה עד. היא לקחה כנראה יותר, עוד לא הגיעה הביתה, יצאה לעין. כשמספרים את הסיפורים האלה, קשה להאמין שזה קורה ככה, באמת, איך? אני אומרת, איך? כן, עוד לא נכנסה הביתה. בלי עין? בלי עין, כן. היא הייתה אחות של אבא. בבית שגדלתם בקזבלנקה, היה בית עצוב? או שאמא הצליחה לחזור לחיים ו... תראה, לא ידענו מה זה עצוב. שני האחים שלי הלכו לתלמוד תורה. כמו שאומרים פה, החיידר. הם למדו תלמוד תורה, גמרא, כתבו בעברית. עם חג חנוכה היו הולכים לאנשים להדליק להם את החנוכיה. בערב ליל הסדר הם היו הולכים לאנשים. מזמינים אותם שיקראו להם את ההגדה. כן, שני אחים שלי. ואיפה אתם עשיתם ליל הסדר? איפה? בבית שלנו. רק אתם בלי... לא, היה אח שלי, אמרתי לך, ואשתו ושני ילדים. ואימא שלי, ואנחנו עוד 3 ילדים. זה היה מספיק. בשביל ליל הסדר, בשביל הכל. עכשיו, בערב המימונה, אימא שלי הייתה מזמינה להקה של הערבים. והיא עושה, אתה יודע, מופלטה, וכל מיני שולחן כיד המלך, ורוקדים כל הלילה. בבוקר, ב4 בבוקר, היא מאירה אותנו, הילדים, לוקחת, מלבישה לנו חלוק כתיפה, אני זוכרת סגול, ולוקחת אותנו לים. ברגל הולכים לים. למה? לזרוק את כל כמו שעושים היום הדתיים. לא יודעת איך להגיד לך את זה בעברית. מה, מין תשליך כזה? בדיוק. היא לוקחת אותנו, ואנחנו עוד ישנים ב4 בבוקר, כן. שזה עוד לא, אין תנועה ועוד לא חם. זורקת עלינו את המים וחוזרים. עכשיו כל הדרך מהים עד לבית שלנו, מלא כרכרות, מלא בסטות עם נענה ודבש ופיתות ולחם והכל. כי הם יודעים שהיהודים אין להם לחם 8 ימים. הכל, פרחים, מה לא. והיינו באים, ואחר כך הולכים לאיזה פארק גדול, ועושים את המימון, פיקניק. כולם, כל המרוקאים אתה רואה אותם, כמו גן סאקר בירושלים. כפרות עשיתם בכיפור? בוודאי, בטח. הייתה קונה לכל ילד, לבת תרנגולת, לבן תרנגול. ואם אישה בהיריון היא קונה 2, אחד לזה של הבטן ואחד של. ומביאים את הרב ועושה לנו את הכפרות ושוחטים שם. ואמא שלי הייתה מורטת את העופות, ומבשלת ומה לא. וביום כיפור אני זוכרת, אמא שלי הייתה לוקחת בטטה מתוקה, עושה מזה פרוסות, מטגנת, ומשאירה לנו, אנחנו הקטנות, שלילות צמות. זה מה שהייתה נותנת? עם העוף שהיא בישלה, לכו תיקחו, אל תדברו איתי, אל תבואו אליי. ככה זה היה. היא הייתה הולכת לבית כנסת או נשארת בבית? בוודאי. הולכת, והייתה עושה תענית, איך אומרים? תענית כיפור. לא מדברת ולא כלום, גם פה. וואו. כן, כן. צדיקה גם. מה זה צדיקה? הייתה רוחצת, אחר כך נכנסה לחברת קדישה. הייתה רוחצת מתים. פה? פה, כן, פה. אז באמת בואי נחזור ל-54, היא התעקשה שהיא באה איתכם, ואמרו לה בסדר, ברור. ובאנו באמת ביחד. לאן באתם? היינו בקונדרנס. ליד מרסיי שם. במרסיי היינו רק 3 ימים, לא יותר, ועלינו ארצה, אבל היינו במחנה עולים בקזבלנקה 3 חודשים. למה? כי האחיין הזה, האחיין שלי היה חולה, ולא נותנים לאנשים חולים לעלות. אז חיכינו עד שהוא עברי. זהו. 3 חודשים, ואז באתם הנה? כן, באנו לפה, הגענו לצפת. זה לא מעברה, זה פחונים. לא היה מים, חצי שעה ביום היו פותחים מים לכל המעברה. עכשיו בוא תראה איזה מכות הולכים, מי ייקח מים. אבל ירד שלג, ואמא שלי הייתה אומרת, לכו תביאו שלג. לוקחים פחים, ממלאים שלג, וזה מפשיר. וזה יש לנו מים. זהו.
אז גרתם מה, צריף כזה שמה? כן, זה לא צריף מעץ, זה פחונים. ולא נשארנו הרבה זמן. ומה את אומרת? ושם היא בישלה כבר באולמות או לא, עד שבא לפה, עד שבאנו לפה לגור. אוקיי, רגע. כן. אז לא נשארתם הרבה זמן בצפת, לאן המשכתם? 8 ימים היינו שם. לאן? אחר כך קנו דירה ב-400 לירות. איפה? בצ'ק פוסט. מאיפה היו לה 400 לירות? היא באה עם כסף? הביאו הרבה כסף, הביאו רדיו, הביאו תבלינים, הביאו נדוניה בשבילי ובשביל אחותי. וואו. ואימא שלי השתגעה ורצו לחזור למרוקו. כי לא היה לה טוב פה. זה לא היה המנטליות של ה... לא, זה לא היה לה טוב פה. מה? ולפני שבאנו לארץ... להגיד, אבל מה לא היה לה טוב? לא הרגישה טוב. פתאום, כמו תינוק שאתה מוציא אותו מהבית שלו ואתה לוקח אותו לאיזה מקום, הוא מפחד, ככה אמא שלי השתגעה ממש. ואז רצינו לחזור למרוקו, הלכו לסוכנות, אמרו להם אנחנו רוצים לחזור, בסדר, אתם רוצים לחזור, אין בעיה, אתם יכולים לחזור. תשלמו לנו מה ששילמנו עליכם. אז הלכו ומכרו 3 אופניים וארגז ענק של תבלינים וכל הנידוניה שהביאו לי ולאחותי והזהב שהיה לאמא שלי. הכל הביאו את הכסף. רגע אחד, אתם יכולים ללכת, אבל רפי לא. הוא צריך להיות בצבא. ואז בגלל רפי התיישבו. היינו שם איזה 2 אותי לקחו לבית ספר. מה, בצ'ק פוסט? כן, לא היה מים, לא היה חשמל. היינו עומדים על המרפסת, סופרים את המכוניות שעוברים. באמת, והיה אח שלי בנה לנו הוא בנה איזה עגלה עם איזה פח, הוא הולך להביא מים על יד הזורע. יש שם הזורע? הזורע זה לא בעמק ישראל? נו, בדרך כאילו לגשר פז. לא יודע. אחרי צ'ק פוסט. הזורע? אני לא חושב שזה... לא זורע, נו, היו מוכרים זרעים. הזרע? כנראה. חברת הזרע? כן. אוקיי. משם היה איזה נחל, היה הולך להביא מים משם. אבל לא... הקישון שם היה. הקישון לא. לפי דעתי הקישון עובר שם. מים מתוקים? לא מתוקים, מלוכים כאלה. הקישון מתחבר לים, אז הקישון לא היה מזוהם כמו היום. יכול להיות שהביאו משם? יכול להיות. כן. והיה מביא את המים, והיינו עולים להר, מביאים פטריות, מה שמצאנו. ככה אמא שלי בשלה. מה שמצא, חובייזה, אתה יודע מה זה. בטח. הכל. מה שהיה וניתן להאכיל, היא הייתה מביאה, מבשלת לנו ואוכלים. וזה היה טוב. והלכתם לבית ספר איפה? לא הלכנו לבית ספר. לא רצו להכיר בנו בגלל שעזבו את צפת לבד. אתם עזבתם? אתם אחראים על הכל. וואו. כן, ובסוף שלחו אותי לבית ספר בקיבוץ גלויות. היה בית ספר, קראו לו עמל. שם לקחו אותי ואז לא התאמתי. ופה בנשר היה בית ספר מוזס. איפה הרבנות? ולא התאמתי לכיתה א'. אז שלחו אותי לרמת הדסה. הייתי ברמת הדסה, השתלבתי. מה זה, כפר נוער כזה? כן, שם למדנו, כאילו מיון כזה, איך להגיד לך, גיבוש. ולמדנו עברית, למדנו חשבון, לאט לאט התחלתי להבין וזה, ולקחו אותי לכפר צבי סטרי. אתה יודע איפה זה? עתלית. שם זה היה מוסד דתי, ואחר כך הפך להיות ישיבה. ואז אמרו שאני צריכה ללכת לכפר בתיה, ואמא שלי לא הסכימה, אמרה לא, גמרנו, היא בת 12, שתבוא הביתה. אז באתי הביתה וביקשה, אני אשלח אותך ללמוד מקצוע. ואז שלחה אותי, הייתה איזו הודעה באיזה חנות שעשו חזיות ומכוחים וכל מיני דברים. היה כתוב ראשה נערה ללמד. ולקחו אותי לשם. והם לקחו אותי לבית שלהם, היה הבית שלהם, אתה יודע איפה זה גן הפסלים? פה, בנשר? לא. איפה? סטלה מאריס, אוקיי. נכון? כן. שם היה גן הפסלים. אוקיי.
ושם הם גרים. מהרצליה, מרחוב הרצליה עולים, תכף. אז באת לעבוד שם? אז מה? לא ללמוד, אלא לנקות, לשטוף את הבית. היא נתנה לי לישון במרפסת על איזה מיטה, אפילו מת לא הייתה נותן לו לישון עם זה. והביאה עופות למרות, ומרתי והתמלאתי קינים ורציתי רק להתרחץ, אמרה לא, ולמחרת, ערב כיפור, הם הולכים לבית הכנסת, והיא משאירה אותי לבד. ואני בוכה, קחי אותי, אל תשאירי אותי לבד. לא הסכימה, קיבה את כל האורות, עזבתי אותם עד שהם הלכו וקפצתי מהמרפסת ובאתי עד לתל חנן ברגל. לאמא. כן. איזה כוח היה לי בתור ילדה. ואמרת לאמא שאת לא חוזרת לשם. נכון, לא חזרתי, גמרנו. עברתי הרבה, זה לא קל. ובינתיים אמא התחילה עם החברה קדישה? לא, עוד הרבה זמן עד שהתחילה עם החברה קדישה. התחילה לבשל לאיזה, אם יש איזה חתונה לבריאות. אם יש חתונה, בר מצווה, מבשלת, ולא הייתה לוקחת כסף. למה? ככה, זה התנדבות. היו מביאים לה אחר כך ארגז של עופות, של כאילו ממה שהיה בחתונה. אחר כך היא נכנסה לחברה, כשבאו העולמות כבר כאילו הם לא צריכים את העבודה שלה, אז היא נכנסה לחברה קדישה. תופרת תכריכים, זורקים על התכריכים כסף, היא לוקחת את הכסף הזה, מכניסה אותו לבנק, ואחר כך שולחת את זה לישיבה של רבי מאיר בעל הנס או של התשבי, של רבי שמעון בר יוחאי. כן. ואת אחרי שחזרת הביתה? מה זה? מה עשית אחרי שחזרת הביתה? כלום. אחרי כיפור יצאתי לחפש עבודה, דופקת בדלת, גברת אולי את צריכה עוזרת. לכי מפה, המטאטא יותר גדול ממך, הרבה באתי בחיי. לכי לבית ספר, לך תסביר להם שאין לי אבא ואין לי איך ללמוד ואיך זה. עד שהייתה איזה אחד שמהמזל שלי, אני לא יודעת להגיד אם זה מזל, זה עצוב, נפטרה לילדה. ונשארה לילדה. ובאתי אליה והייתה לי צמא מאוד גדולה, ארוכה. אז היא אומרת לי, איך קוראים לך? אמרתי לה, היא אומרת, איפה את גרה? אמרתי, בתל חנן. ואמא שלי רוצה שאני אעבוד, אמרה, טוב. פתחה לי את הצמא, ראתה שאין לי קינים, סגרה לי את הצמא, היא אומרת לי, את הולכת הביתה? ואומרת לי, אמא שלך שאת מצאת עבודה ואת תישארי פה כל השבוע. לה קראו שוש, ולי גם קוראים שושנה, אתה יודע, באתי ממרוקו, מה פתאום מזל? זה לא שם, נתנו לי סוזן. מה פתאום סוזן? זה לא שם, שושנה. אז הרבה קוראים לי עוד שושנה, אבל המקור שלי זה מזל. וזהו. אז היית אצלה עד מתי? הייתי אצלה איזה 2-3. היא לימדה אותי איך לעבוד, איך זה. עבדתי מאוד קשה והייתי בוכה והייתי אומרת, אין לך על מה לבכות. את תלמידי ותודי לי אחר כך. הבת שלה, הייתי ישנה איתה בחדר. הייתי לוקחת אותה לבלט. איפה? בכרמל. מרוטשילד, הם היו גרים מתחת לרוטשילד. עד לכרמל היו מדרגות. אחרי 3 שנים כבר בת כמה את? הייתי כבר בת 14. עזבתי אותה ואז הלכתי לטפל בתינוקת. עד שבעלי בא. בת 16 התחתנתי, בת 17 כבר הייתי אימא. איפה פגשת אותו? באו, ביום שירדתי מבית חולים עם הילד, באו 2 קצינים. חיפשו אותי לצבא. אמרו, איזה יופי שבאתם, קחו אותו. וקחו אותי לצבא, טפלו בו וקחו אותי לצבא. זהו. איך קוראים לבעלך? פרוספר. ואיפה הכרתם? הכרנו פה בתל חנן, בן דוד שלי ובת דודה שלו, דודה שלו ובן דוד שלי נישואים ביחד, והם כל הזמן רצו לשדך בינינו. ואני אמרתי, אני לא אגור בלוד. מה לי וללוד? רצה הגורל. גרנו שם 12 שנה.
בלוד אחרי החתונה. שם נולדו כמה ילדים? נולדו לי, אחד נפטרה לי בגיל 7 חודשים, הבכור, משה ואיריס, ושניים נולדו לי פה. ולמה באתם לפה? למה? לא רציתי יותר לוד. לא היה לי טוב בלוד. ואמא עוד הייתה כאן? כן, המשפחה שלי כולה פה. ואני שמה, וחמותי כזאת היא לא רצתה אותנו בכלל. גרתי איתם 10 חודשים, ואחר כך קנינו חדר אחד. ופרוספר הלך אחרייך? יש לו ברירה? היו קשיים, אי אפשר להגיד שלא, כי הוא עבד קונדוקטור ברכבת. אתה יודע מה זה קונדוקטור? כרטיסן. היום לא צריכים קונדוקטור. וכשבאנו לפה לא היה תקן. לקחנו את הדברים ובאנו לגור בנשר, לא שאלנו אף אחד. ואז בעבודה לא הסכימו, מה זאת אומרת לא לשאול אף אחד? אז הוא היה הולך לעבוד מיום ראשון עד יום שישי ובא לשבת בבית. וישן אצל אמא שלו, וזה לא מצא חן בעיניה. היו הרבה קשיים, הגענו כמעט לגירושים, הייתי כבר בהיריון עם הבן הזה שבקוסטה ריקה, רונן. ועברנו את הקשיים ועברנו הכל, ואז הלכתי להסתדרות ואמרתי להם, תראו, עשיתי טעות, אני לא ידעתי שאני צריכה לשאול אף אחד, וממש כאב לי ובכיתי והם ראו ואני בהיריון. מה אני אעשה עכשיו? למכור אני לא יכולה, אין לי במה למכור, אין לי במה לקנות. תעשו טובה, תחזירו אותו לעבודה. החזירו אותו, אבל אין תקן שהוא יהיה קונדוקטור. אז החזירו אותו להיות העתק. בעבודה הראשונה שהוא עשה. מה להיות? העתק. העתק זה שקושר את הקרונות. לוקח לדשנים חומרים. זה לא בנושאים, לא בתנועה. זהו, וככה חזר. עד שקרתה לו תאונה ברכבת. נכנס לו הראש בין בין שני קרונות. ועשה עורך דין של מי? של הרכבת. אחרי שנה אומר לו, לא מגיע לך כלום. נו, אם זה עורך דין של הרכבת, נגד מי ילך? לטובת הפועל או לטובת זה שהוא עובד? אמרתי לו, תן לי את הניירת, אני עובדת אצל עורך דין. הוא יגיד מה מגיע לך ומה לא הסכים. זהו, אחרי שנה הוא מחזיר לו את התיק, הוא אומר לו, כן, לא מגיע לך כלום. והוא חטף אותה חזק. מילא. אז הוא יצא לפנסיה 16 שנים לפני פנסיה. אז אני עבדתי אצל אחד שחוף השקט, היו 6 שותפים בחוף, וביקשתי ממנו, עבדתי אצלהם וביקשתי מהם שיקחו אותו לשמירה. אז לקחו אותו בחוף השקט לשמירה. אחר כך הוא עבד בבית משפט, שמירה. אחר כך הוא עבד בטכניון, שמירה. זהו. ולפני 20 שנה? 22 שנה שהוא נפטר ו13 שנים שהוא היה חולה. כן. קיצור, היו לו חיים קשים. מאוד. הוא היה ממורמר, מאוד מאוד ממורמר. הוא ברח 10 פעמים מרבת לבוא לארץ עם 10 חבר'ה. כל פעם נתפסו באלג'יר, מכניסים אותם לבית סוהר, בא אחד מהקהילה היהודית, מוציאה אותם, לוקחים אותם לבית כנסת, ישנים, אוכלים, ולמחרת באוטובוס וחזרה לרבת. 10 פעמים. עד שסוף סוף הצליח לעלות. היה בן 16 שהוא עלה ארצה בשנת 45 ו8. אמא שלך חיה עד מתי? אמא שלי חיה עד עכשיו 22 שנה. אמא שלך נפטרה... היא הייתה בת 96. היא נפטרה מתי? היא נפטרה שמחת תורה. איזה, לא זה. לא, לפני 22 שנה. היא נפטרה כמו שהוא פרוספר נפטר. כן, וואו. 2 אחריה וואו. הלך. היא נפטרה
22, הוא ב-20 שנה כבר שהוא נפטר. משהו מכל מה שהיא בישלה מהמנהגים, זה משהו שהעברתם לילדים? אז המשכתם פה לשמור מסורת? אני, כן, בוודאי. בוודאי אני שומרת את המסורת. חייבת לשמור. כשבאים הילדים אז הם מקדשים, אני מבקשת לקדש. מה אני יכולה לעשות? אתה יודע, אתה לא יכול לשלוט בילדים של היום. גמרנו. זהו. אבל כאילו ליל הסדר אני עושה אצלי. הם באים כולם. עכשיו, שהיה ראש השנה זה היה אצלי. אני מעדיפה אצלי. זהו. יש לך איזה משהו שאת רוצה להגיד לילדים שלך, לנכדים שלך, איזשהו מסר ככה מכל שיהיו מאוחדים, שלא יכפרו, שלא יריבו על כלום, שאהבו אחד את השני אפילו שאני לא פה. זה המסר הכי טוב שיכול להיות. שלא יריבו על רכוש, על משהו, אני לא יודעת. רואים אותי, את אמא שלי ואחותי, והאחיין שלי, שהוא היום סבא. הוא היה בן 3 חודשים. וזה ממתי התמונה הזאת? 54, שעלינו ארצה. זה מיום העלייה ארצה? בדיוק. רגע, אז תגידי את זה את. זה מיום שעלינו ארצה ב-1954.